אני הגלתי את זה פה. הנה פה, אתה רואה את העיגולים האלה? אני עשיתי את העיגולים האלה. נכון, אומרים, אומרים שתו מיץ. חייב לשתות מיץ? לא חייב. אתה יכול לשתות מים, אתה מעגל פינות. אני הגלתי אותם, היו מנובעים בכלל. אני הגלתי אותם. כל עיגול לקח לי הרבה זמן מן, שנים עיגולים. זה הבחור הכי טוב שהכרתי. מספר אחד בעולם. אין עליו. וואי, שלב. כל השאר פחות טובים, אבל הוא הכי טוב. דוד מושלם. עושה להערכה. בוא בבניי. כמו בן משפחה בשבילי. הוא בוא בשיפור. כל הזמן הוא חתיך. דוד תמיד היה אח שדואג. מדהים. חתיך ברמות. אחראי. כמו אח. רציני. בשבילי תמיד הוא היה מודל לחיקוי. כמה הוא טוב. אוהב לעזור. לוקחים ממנו דוגמה. כמה הוא חכם. דומיננטי. אבא למופת. הוא בחור אכפתי. זה דוד. אל תשכח לעגל פינות. הוא היה ילד יפה. סבתא הייתה אישה מאוד חרוצה, סבתא וסבא, והם רצו לפרנס את עצמם בעוד דברים. והתחילו להזמין מהם עוגיות לחתונות, בר מצוות ולבריתות. משתחררים. הוא היה קצת... אשתי יותר משחררת. הייתה לו פזילה, והוא עבר ניתוח בהצלחה. ומאותו רגע הוא היה חתיך. הוא היה לוקח את העגלה ומוכר ומשווק ו... כן. הלו, הלו, סורגניות, מוכרת עוד שרוצים. יאוואל. שאתי סבסדב אפילו אפולה עדי ג'בנה ממה. ופיין חתי יפל רובל אולל חילה. אני הייתי מאוד קטנה, הוא לא נתן לי לבוא איתו. תמיד הוא היה מעיף אותי לצד. תחזרי הביתה. שכל חד חילה ועד חילה. וכמובן שהוא לא ידע לדבר עברית, אז הוא ככה. הוא דיבר עם הידיים, דיבר קצת במרוקאית. למזלנו גרנו באפולה והיו שם הרבה מרוקאים שהבינו אותו. אז אחרי שנתיים שהיינו באפולה, לאבא עבד בקירת מוצקין. לא ידעתי למה קוראים למוצקין מוצקין. מוצקין, אנשים שמתו בסכין. ואז אמא ראתה שזה לא הולך ככה, גם לפרנס את הבית וגם להקים את המשפחה. והחלטנו, ההורים החליטו לעבור דירה לקירת ביאליק, לצור שלום. אבא עבד בקונדיטוריית של קלמן, שכונה חדשה, בית חדש. חברים מפולין הלכו לדוג הרבה בבריכות של אפק. הם לא רק דגו דגים, הם גם גנבו דגים. אז מה אתה עושה פה? איפה דוד? אני מחכה לדבל כבר חצי שעה. הוא אמר הוא יבוא לשפץ וסדר. תראה איזה בלגן הולך, איזה בלגן, איזה ארס. ממש בלגן. מה עם דוד? דוד, איפה דוד? איפה דוד? הסיני. דוד. דוד לא פה, אתה לא יודע, יש לו יום הולדת. לא, הוא אמר, הוא משפץ היום. מה יום הולדת? הוא היה כבאי, הוא קשור לאש, למשולשי אש. הכל, גם הכל, הוא הנדימן, הוא יודע כמעט הכל. מה זה לא, רגע. מה הייתה השאלה? גם הנכד שלו אוהבת, בסמי הקבאי. הוא היה צריך משהו באומנות. בנאי, קבלן, הכל, הכל. כל מה שקשור בבנייה, בעשייה, באומנות, הכל. אני למדתי הרבה מהאבא, משולש האש. אחי הרבה הוא מדבר על וואי, איזה חופר על בטיחות. חוקי, לא יודעת אפילו איך לקרוא לזה, משולש האש, משולש האש. הוא אוהב לחפור, הוא תמיד שהוא רואה איזה... בעיה של בטיחות אצלו כמעט בעבודה ואין תקלות כי הוא תמיד מקפיד על בטיחות. למשל אם קורית שריפה, איך מכבים אותה? אז יש מה שנקרא
משולש האש. כדי להשתלט על שריפה צריך להבין ממה היא מורכבת. היא מורכבת משלושה חלקים. זה החמצן, בעירה והחומר. או לנתק את החמצן ואז האש תיחבא. את כל הכיתה שהוא מסביר להם על זה, פעורי פה, ממש כולם... אם מישהו מעביר בשיעור הזה של משולש האש בכיתה, אז יש הקשבה מלאה, חבל על הזמן, כי אני יודע שהם לא מפריעים לו. הלו, מה קורה פה? אמא בא היה חיה. איזה חיה הוא היה? אדוב גריזלי. בוני. ובוני. בוני. בוני. כי הוא מזכיר לי דובון. אדוב גריזלי ארובה? קשה להגדיר בן אדם כחיה. בנאי. בנאי. בקס בני. בוני. בקס בני. בקס בני. יופי. לא יעלם. כן, גם זה. סליחה? בונה, בונה, יש בונה, יש בונה כמו זונה, יאללה. הסוס הכי נאמן לבן אדם. נמלה זה מאוד מתאימה לו. החיה הכי נאמנה לבן אדם. הוא חרוץ. חיה. אמרנו? אמרנו. הוא עובד, אם באמת היו לו עוד כוחות עד הלילה, עד השעות המאוחרות, הוא היה עושה את זה. חמור. את היונה. כי הוא אוהב שלום. כי הוא כל הזמן עושה חמור לילדים. לא כלב, לא חתול, איזה כלב חתול. זה חמור מה שהוא עושה? סוס. שור, שור. שור, סוס. אני לא נראה לך כמו פיל. תסתכל עליי. כן, כן. פרה נראה לי. דוד הוא סוג של חתול. פרה אני חושב. פרה. יוקרתי. חמור, חמוד. כי הוא טעים. כי פרה היא חזקה. וגם סבא חזק. אני לא אוהב שלא יוצאים ישר. את צריכה לא... מה? ישר. ככה? אנחנו פה מקצוענים. נכון. אתה צריך להתנהג במקצוענות. אני עבדתי קשה כל חיי להגיע ל... תראה, ההערות שלי, אני לא יכול לסבול. זה פריק מי אאוט על חוסר זקיפות הזאת. צריך להיות זקוף, לדבר יפה. אני נותן דוגמה מהקולנוע עכשיו, בסרט של... בסרט עם ליאונרדו דיקפריו, תסתכלו עליו כל הזמן, הוא מדבר, הוא זקוף, הוא מדבר אף פעם לא תראו כתפיים נפולות. זה מטריף אותי, החוסר זקיפות הזאת. זה רמה, זה הוליוודי, זה... לא... פה, במה זה? זה הכל פה לא מעגלים! אבא שלי אוהב לאכול בדרך כלל הכל. הוא בעל רציני. כל שבתוקים את אוכל. מצחיק אותי הרבה. את כל מה שסבתא מרגיעה לשולחן. הוא גבר רומנטי, הוא ג'נטלמן. מפנקת אימא, גם כשהיא צועקת. לא, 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 לא ככה, לא ככה, לא ככה, לא ככה, לא ככה. חוש הומור מדהים. הוא קודם כל חבר. איך לא להתבטא בקרוב? אוהב את פרח מאוד מאוד מאוד. הוא כל כך רומנטי. או, זה מה שרציתי להגיד. אמרתם לא פירות, יש עוד הרבה דוגמאות. אהבת האישה. כל שבת. ושבת קודשך. סבא לא מפלג באוכל. סנקור. הוא לא היה קונה לעצמו את הסנקור. הוא היה נוגס מהחום. אוי ואבוי אם הוא נוגס מהווניל. קודם כל התחתנו בפורים. והייתה שמחה והילולה פי שניים. אוי, מה זה רומנטי. אני שירתתי ברמת דוד. ואז הוא אומר לי, ערך תשמעי, תבקשי מהמפקד בסיס, שאת יוצאת היום מוקדם. אמרתי לו, למה מוקדם? מה קרה? אמא שלי רוצה לקנות לנו מכונת כביסה, מקרה. לנו לקנות, למה? כי אנחנו מתחתנים. צבעתי את עצמי כאילו, באמת, באמת, לא האמנתי. פשוט הסתכלתי עליו, וכל הזמן אמרתי, מה, באמת הוא יהיה בעלי? כל האנשים האלה באמת באו לחתונה. הוא שכן סולידי, הוא שומר על הפרטיות שלו. תגידי, הוא מפריע, הוא מפריע לי בלילה, הוא לא יושן, הוא מה זה פה? תקשיבי, יש לו קטעים שלפעמים הוא קודח בגינה, והוא לא מפסיק לשפר, ופתאום בא לו לבנות דברים, ופתאום בא לו לבנות לפרח משרד. זה מפריע. פנינו לעירייה, ענה לנו ללו. זה לא בסדר, כי יש פה יותר מדי פרוטקציה, משפחת בן דוד השתלטו על הקריה. דוד עומד ברשות ההשתלטות. הוא לא עזר לנו. היא לא אומרת את האמת. לא יכול להיות דבר כזה. אני איש של דוקו. אני לא יכול שהיא לא תגיד את האמת. אפשר לעגל פינות, להחליק חחלקות, כל מיני מחליקות לפה ולשם, אבל לא לעגל פינות. טרפז. הצורה שאבא שלי הכי מזכיר לי זה צורת טרפז. למה לא? למה ככה? כי אני אוהב אותו. אוהב צורה טרפז. זה למה. אבא, אתה טרפז. אם הוא היה צורה, אין ספק שאני הייתי נותן לו לא עיגול. הוא צריך להיות מרובע.
חייב לעגל ריבועים. עיגול, למה עיגול? אין לדוד קודקודים, הוא לא עוקץ, הוא לא דוקר, הוא מושלם. מגן דוד. איזה צבע? פיקוס הגומי. למה פיקוס הגומי? לא, פיקוס בנימין. יש לו מלא מלא עלים קטנים, שומעים אותם בקיץ מרשרשים, אז פשוט מדהים. פיקוס, פיקוס, כל הזמן עם הפיקוס. ישבתי עם חברה, שושי סגל, ישבנו וראינו קונצרט, ואז אני אומרת לה, מה זה המקום הזה פה ששמר? קוראים לו דוד בן דוד. ולא הגיע. מה זה עצובה, הבריז לי. את לא יכולה ככה, אם תמשיך. קיצור. את לא יכולה ככה. תנתק, תנתק. וזה היה כזה בסיבוב. תעזור מההתחלה. מההתחלה תחזור. רוכב על אופניים, ואני אומרת לו, סליחה. מה קרה, מי זה? פרח ברעיון, פרח, תקחי את הטלפון רק. אתה צריך, אני הסוכנת ב... אנחנו באמצע צילומים, את מתקשרת. 057. יש לך משקפיים? 7, את תתקשרי לפה, אני מבקש. אנחנו באמצע צילומים. הנה המיקרופון. זה נזק צנרת. אז הוא אומר לי, וואי, איך את יודעת? אמרתי, אני חברה שלה, והיא חיכתה לך. וזהו, ואתה לא באת. אז הוא אמר לי, טוב, בסדר. להתראות, והסתכלתי עליו, נוסע, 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 אמרתי, יא, זה הייתי רוצה. שאלה, זה לא שאלה. אני אומרת את האמת. אם הוא לא בחר בה, סורי. זה לא שכמו שחבר בא הביתה פעם ראשונה, ואנחנו מתרשמים, וזה. הקטע עם דוד הוא, כאילו, נולדנו ביחד. הכי מצחיק, זה שפעם נסעתי למרוקו, אחת ויחידה בחיי. הוא אומר לי, תסעי לבית שלנו ותצלמי את הבית שלנו. בסדר, ניסע עם הנהג מונית, הוא לקח אותי לבית שלו. ולאן הגענו? מטר מהבית שלי, במרוקו. זאת אומרת, מאז אנחנו גרנו רחוב על יד רחוב, מאז שנולדנו במרוקו. כשהגענו לארץ, כמובן, אנחנו היינו קומה ראשונה, והם היו קומה שלישית. זה אותו בניין. הם היו חברים מאז ומתמיד. ומאז ומתמיד אני מכירה את דוד, כאילו אח שלי, תמיד קורא לי, אחותי, אחותי. זה סיים עם נפש בנפש. היא לקחה אותו יד ביד, הוציאה אותו מהשכונה במעברה, ישר להכיר את כל הרצליאנים הפיתוחיים. זה שפעם היינו הולכים איתו הרבה לצדו, זה היה אוהב כאילו לקחת אותנו ולהתעלם בנו. יושבים בשמש, מצלם. לא, קאט, קאט, קאט. מה אתה רגיד? להתעלם. קאט, קאט, אני מבקש. הסיפור על אלעד זה סיפור ידוע. אלעד היה לוקח אזימות והולך, הולך, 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 פתאום הוא לא רואה אף אחד. איפה אלעד? מה אלעד? פתאום שומעים מאמצית. תבואו לקחת את הילד. עזוב את הדבר. איך, איך, איך. אנחנו באמצע רעיון, ג'קי! רגע, דקה, דקה. רונית, אני חוזר אלייך. אתה גם עונה? עובדת פה קרוב. נשים על סיילנס. עזוב את הסיילנס, לא יודע. כשאנחנו הולכים באותו יום לשחק טניס מטעמים, הוא אומר לי, היום אנחנו הולכים לגזור את הברבוז. מי זה הברבוז? בפס. טניס, הוא משחק טוב, רק הוא יותר מדי הגנתי לטעמים. הוא אוהב לתמיד להחזיר את הכדורים, הוא לא תוקף. בוא נעשה את הדבר עם משהו. מי הכי טוב? אני הכי טוב. למעשה אפשר להגיד שגם גידלתי את מאיר. עשה לי בייביסיטר. הייתי בהיריון עם יפעת. מאיר היה בן שנתיים, וכל הזמן הוא היה איתי, מטייל איתי, היינו לוקחים אותו הביתה. ואני לא יכולתי להיפרד מאמא שלי. בלילה הוא היה מתעורר. התחלתי לבכות להם בבית, והוא התעצבן. אמא, אמא! ודוד היה לוקח אותו עם האופניים חזרה לאמא. בא ביום שישי לפנות בוקר, וזרק אותי לאמא שלי בבית, ואמר לה, קחי עד כלחרד יאלק. וזרק אותי, ומאז הוא לא עושה לי בייביסיטר. הכל, אנחנו תמיד עשינו בשר על האש גם במזבלה. בדרך לאלת, הבאנו סטייקים, הגענו לאלת. איפה אנחנו עושים בשר על האש? שם יכולת לעשות את הסטייקים על השמש, לא על האש. מצאנו לנו שם איזה מקום, רק אנחנו. איזה גן כזה, עשינו על האש שם. תאמין לי, הבשר הכי טוב שאכלתי. תמיד אנחנו צוחקים, נהנים. אני חושב שדוד לא מרגיש את הזקנה עליו. חוץ מהקרחת, פה, שם. דוד הוא כמו אח לי, כמו משפחה. קרובה אפילו יותר ממשפחה, לפעמים אני איתו יותר נהנה לדבר על דברים מאשר עם משפחה או מישהו אחר. לעגל פינות, הכל זה עיגולים של פינות, החלקות, החלקות. תראי, קשה להגיד על בן אדם בפעמים הראשונות, אבל במשך הזמן הכרתי את דוד, והוא בן אדם, הוא חבר אמיתי. חבר אמיתי, אתה זקוק לעזרה, הוא זקוק לעזרה, ממש, מה קורה? אני מתעסק עם מקצועיות.
ממש בן אדם שלא לא שומר טינה, לא רב עם אנשים, בן אדם שאפשר לסמוך עליו שאתה קובע איתו למשל משהו. למשל אצלנו בארצות הברית, אין כזה דבר, לא קיים כזה דבר, הכל זה לעגל פינות. אני הוא איש של דוקו. בגלידה, שמצלמים את הגלידה, את הטילון, אתה חושב שזה באמת טילון? לא, תפתח, זה פירה, זה לא יכול להיות טילון. אני זוכר שאבא שלי לקח אותי לקונדיטוריה איתו ודוד רדף אחרינו ואבא שלי התעצבן, אמר לו לך הביתה והוא לא רצה, הוא המשיך ללכת אחרינו. בשלב מסוים רדף אחריו, תפס אותו בין השיחים אריה שאוכל לזה ארנבת, ראיתי רק את השיחים זזים ומדי פעם את דוד עף ויורד, עף ויורד, ואז הוא חזר הביתה, אני זוכר, שרו את כולם. אופר, אני בזה, מסריטים אותי. אופר, בבקשה, אופר, תגיד לנו מה אתה חושב על... מה אתה חושב על דוד? דוד... לא, זה מהאח הגדול, הם צילמו את הבנים שלי בים, והבת שלי דיברה איתם, אמרו לה איפה את מחביאה את הדולרים. לא, זה לא אלה. מה לא, על ביז'ו. איפה? מה זה, זה לא... רק להגיד לו שלום, מה שלומך, ענת? רגע, אז תגידי שלום, אז תגידי שלום. כל הכבוד. אה, אתה צביך? קודם כל, כל הכבוד, אני כל פעם מרוצה, גם המסיבה של השבוע והבת שלי. תגיד, יש לי שאלה, איפה יש מישור? יש פה אנשים. אוקיי, קאט. קאט. כן, בבקשה. את עושה? כן. מידיאלי. כל אחד 15 שקל. מבצע, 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 אין כפל מבצעי. מה עם השלוש האלה? אופה. אני יוצא. זאת שם רכה דורית, הבריזה. איפה היא? לא שילמו, סלמדו עלינו. תפוס אותם. תפוס אותם. שחרר, שחרר. שחרר עוד הרצועה. תפוס אותם. תענה. כן, בבקשה. קאט, אי אפשר ככה. קאט, שנייה, קאט. ניתקתי. טוב, שאילו שאלה אחרת, כי אני לא זוכר כלום, הזיכרון שלי נפגע. די, הגיע מה? בגיל 60, די. אוכל הרבה נוקאוטים. יש לי גלידה, אני טובה. בואי קצי שנייה, בואי. עכשיו נצא. שאוהב לאכול גלידה. זה שאוהב גלידה, שאוהב גילון. כן. הוא אוהב נוקאוט. הוא אוהב נוקאוט. נכון, בגלל שזה בחינם, אז הוא פותח סן נקניקייה את הנוקאוט לפנים ואוכלת אותם ביחד. שיהיה לך המון המון מזל טוב, ושתמשיך לבוא כל יום ולקחת גלידות. רגע, רגע, הוא משלם על הגלידות. הוא משלם על הגלידות? לא. ולקחת גלידות במתנה. במתנה? מה את חושבת על זה? אני חושבת שזה מאוד מיוחד, כי אף אחד לא עושה כזה דבר אצלי. ושלא ידאג, כי אנשים משלמים כפול, וזה מכסה את המחירים של הגלידות שהוא לוקח. אני יודעת למי התכוונתי. הלאה, אני אומר, הוא היה בא לפה הרבה, ואנחנו באמת אוהבים אותו, והוא היה כל הזמן בא לפה אוכל נוקאוט. שלחתי צ'אנס, אפשר לבדוק שנייה? כן? אם אני נזכה, אז אני אקנה לו מתנה. איזה מתנה תקנה לו? איזה מתנה היית קונה לו? איזה מתנה הייתי קונה לו? מה הוא אוהב? מה הוא אוהב? נוקאוט. נוקאוט עוגיות, אחי. רגע, באמצע הרעיון אתה בודק לנו צ'אנס? לא. טוב, אחרי זה אני אבדוק. כן. שיפסיק להתקשר אליי כל יום שלוש פעמים בערך, כאילו קיבל הוראה מההורים לשמור עליי, ואני מספיק גדול, וביקשתי ממנו תפסיק להתקשר, כי אני כל כך עסוק. דוד, פעם בשבוע תקשר. מה קורה? מה איתך? יש נוקאוט? יש נוקאוט, אתה עוד אוכל לנוקאוט. רגע, אם אין נוקאוט, מה הוא מוכר? קוקולידה, כן, את הדברים האלה, הכבדים, השמנים האלה. והוא אוכל מהר בשביל שיספיק לאכול שתיים, שלוש בבת אחת. הוא עושה סנדוויץ' של נוקאוט עוגיות, שתיים, ובפנים נוקאוט טוט, טוט, יש כזה. זה מזכיר לי, אמא שלי הייתה מכינה לנו סנדוויץ'ים לבית ספר, ואז היו חותכים את הלחם, לא היו פרוסות דקות. וכשאמא שלי קנתה את המכונה שחותכת זה, אנחנו היינו אחרי השירים בצור שלום. הייתה חותכת כאלה פרוסות, ואז היינו באים לאכול, והפה לא היה נפתח בשביל לאכול את כל זה. פשש, איזה סיוט זה היה, היינו מחזירים את הסנדוויץ'ים. זוכרת אותו חייל, זוכרת אותו בחתונה, אבא, בתיק, הוא גדל לי והוא כבר בן 60, איזה מהר? אני רואה שדוד כבר היה פה, צידר, שיפץ, צבא, איזה יופי, הכל נראה פה. כל הכבוד, דוד, כל הכבוד. אבל אני רואה שהתמונות מכוסות. אה, תמונות מכוסות?
שדוד לא יצלם ואחר כך יזייף בבית. הוא יגיד שהוא צייר. איזה נוכל דוד הזה. אם הוא היה הולך לאי בודד, הוא היה לוקח איזה חוט מיוחד שהוא יכול למשוך, לא משנה מה זה, רק הוא יודע מה החוט הזה יכול למשוך. תראה, לאי בודד הייתי לוקח או את אשתי או איזה בת זוג אחרת. תגיד להם אחרי זה. אבל אם חס וחלילה היינו נתקעים מבחינת חילוץ, אני לוקח את דוד. את מי הוא היה לוקח לאי בודד? אותי כמובן. את יפה הוא לא ייקח כי היא סתם ממציאה, והוא יהיה מקבל עליה עצבים. בדיוק באתי להגיד לך, תגיד לי... מה זאת אומרת? קודם כל אני נולדתי אחריו. נכון. ואנחנו גדולים. בדיוק. ואני אוהבת אותו. נכון. כל הזמן הוא אומר שהיא לא אחותו אמיתית, היא מאומצת. ואני חולה עליו. בדיוק. ואני משוגעת עליו. איזה יופי. וכשנולדתי הבן הגדול לא רציתי שאף אחד יסיע אותי, רק אח שלי. ממש. אז איתו. רק איתו. רק איתו. ללו בכלל לא היה הולך איתו כי אין לו זמן בשבילו, לאירועים משפחתיים הוא לא הולך, תעזבו אותי. סמי בכלל לא ילך איתו כי הוא מכור לעבודה והוא ברפאל, בטח לא ייתנו לו ללכת לאיבודד. יש באמצע ריתוחים בחברת חשמל. מרים סתם שוגעת, אז הוא לא ייקח איתה, הוא לא ייקח אותה איתו. שימון עצבני ובטח יריב איתו ויהיה ברוגז איתו, אז הוא לא ייקח. רחל עסוקה יותר מדי עם הילדים, זה רק אני. תמיד, אני הכי רחוקה, יש לי זמן, תתקדם. כדורסל, כדורסל. אני ידידי דוד. כדורסל, אני אוי. אני שיגוי, דוד. כדורסל, אני אוי. אני. היא לא יודעת שחק כדורסל, אני. אז הוא ייקח רק אותי, נשארתי. פעם הראשונה שראיתי את דוד זאת הייתה אהבה ממבט ראשון, כי חם לקלה, שמחתי, כי גיליתי שהוא עושה מלא מושלי. קיצור של שלמות, אחד עושה לשני, בראש, ברגליים. אבל, אתה בגמורה צריך לעשות לו, אז אני מעדיפה שהוא לא יעשה לי. אבל אז גיליתי שהוא עושה את זה רק לבנים שלו. ברגליים, המושלי. בדרך כלל הוא נרדם. אנחנו לא מדברים הרבה, אבל הוא נרדם. אבל אני לא נעלב מזה שהוא נרדם בפנים. נרדם גם לאימא בפנים. מדי פעם הוא מתעורר כדי לצבוק פחות ללכת לנוח. רק לפעם שהוא קצת עייף, לא נורא, מסכן, הוא עייף. אז הוא אוהב לישון. אוהב לישון. אוהב לישון. תנו לו לישון. איך שהוא רוצה לישון הוא מתפזל. נרדם בכל מצב, וגם אנחנו רוצים לישון. לא, רגע, רגע. בואי לישון, בואי לישון. זהו, סגרו את הסרט.